ואני פונה אליך תחת שני הכובעים שלך, גם מנכלית גבעת חביבה, גם שותפה בארגון היחסית חדש הזה של משמר החינוך הממלכתי. ראשית, למה צריך להגן על החינוך הממלכתי? קודם כל, אני חושבת בגלל שהתהליך שאנחנו רואים פה, הבהלה אל מול אבי מעוז ושלל שרי החינוך וסגנים ושותפים וכל מי ששם, זה בגלל שאנחנו לא בתחילתו של תהליך, אנחנו בשיאו של תהליך שהתחיל כבר לפני 10 שנים. הימין הדתי או המשיחי צריך לזכור את זה, החינוך הוא בנפשם. הם מקדמים אותו כל הזמן, גם מבחינה חברתית וגם מבחינה פוליטית. מבחינה חברתית בכלל ביחס שיש למחנכים, במקום שמחנכים תופסים, בשילוב אולי או בהתאמה שבין מנהיגים דתיים או רבנים לבין המחנך שהם. אנחנו רואים את זה בהתקדמות של מחנכים לפוליטיקה, לעמדות מנהיגות בחברה הדתית, ובטח מהבחינה הפוליטית, שהם נלחמים על משרד החינוך, הם נלחמים על תקציבים. משרד החינוך הוא דרישה מאוד מאוד חשובה מרכזית בכל מסע ומתן קואליציוני שלהם. ומהצד השני, די יש כלום. זאת אומרת, מי אולי מרץ או יולי תמיר, השמאל והמרכז לא נלחמים על משרד החינוך, אין דרישות קואליציוניות חזקות בנוגע לחינוך או למשרד החינוך, ובעצם אין אף אחד שמגן על החינוך הממלכתי. שיקח בעלות על במחנה הזה, במחנה שלה. עכשיו זה מוזר, כי זה בדיוק הפוך מכמה שהדבר הזה מפעיל את הציבור, מכמה שזה מבהיל הורים וילדים ומורים שרוצים שלילדים שלהם יהיה חינוך ליברלי ודמוקרטי על פי חוק. עכשיו, נראה לי שהסיבה היא כי חינוך זה קצת פוליטיקה לסתומים. זאת אומרת, זה באיזשהו מקום לא משתלם לפוליטיקאי לעסוק בחינוך, כי בדרך כלל תקצור את הפירות אחרי 10 או 15 שנה, וכך את יכולה להיות שרת חינוך מעולה שעושה המון המון דברים, אבל תזכרי כשרה גרועה, כי את הפירות ראו אחרי 15 שנה ואף אחד לא זוכר מי עשה אותם בכלל. את מזהה איזו התעוררות עכשיו בשבועות ובחודשים האחרונים? אני חושבת שהקיצוניות של הקואליציה הזאת וגם המתקפה שבאמת היא כבר לא מוסתרת, פעם זה היה מוסתר, הרי הזרועות שנשלחו לתוך המערכת החינוך הממלכתית, אנחנו ראינו אותם כזה בשוליים, עכשיו שזה ממש באופן בוטה, כן, אנחנו פתאום מתעוררים, כי פתאום אנחנו מבינים שרגע, לוקחים לנו את הילדים. צריך גם להבין שהנהירה נגיד של הצעירים בישראל אחרי בן גביר, בסוף, אלה פירות של עבודה, של עשור ויותר של הימין בחינוך, בזמן שאנחנו אמרנו, וואלה, אנחנו לא מתעסקים, לא רוצים פוליטיקה בחינוך שלנו. ובהתאם לכותרת הכנס הזה, מה אפשר או מה צריך לעשות עכשיו? אז קודם כל אני חושבת שמה שצריך לעשות זה לדבר על הדברים ולראות אותם נכוחה. זאת אומרת, אנחנו רגע צריכים להבין, קודם כל החינוך הממלכתי הוא לא רק החינוך הממלכתי העברי, הוא החינוך הממלכתי העברי והערבי, לצד החינוך הדתי. זה מאוד מאוד חשוב לשים לב. שימו לב לחוסר השוויון, כן? בתלמיד בחינוך הממלכתי דתי מושקע בו 27% יותר מאשר בתלמיד בחינוך העברי הממלכתי ו-40% יותר מתלמיד בחינוך הערבי ממלכתי. זה דבר שלא יכול לקרות. בנוסף יש חוסר שוויון מבני, אנחנו צריכים להתעסק בו, גם במשמר החינוך הממלכתי, גם בכנסת. לא יכול להיות שלחינוך הדתי, הממלכתי דתי, יש את מועצת חמד ששומרת עליו ומאתרגת אותו ודואגת לתקציבים ודואגת שחס וחלילה לא יהיה מנהל דתי בבית ספר דתי, מנהל חילוני סליחה, בבית ספר דתי, ושלא יהיה מורה או מורה חילונים בבית ספר דתי, ולחינוך הממלכתי העברי והערבי אין הגנה כזאת, כלום, אפס. מה שמאפשר להם פשוט להכניס ידיים ולעשות מה שהם רוצים בחינוך הממלכתי. אני מסכימה כמובן עם התפקיד של ההורים. הורים יכולים לעשות המון רעש, והם צריכים לעשות המון רעש על כל דבר שקורה בחינוך. ואני אגיד רגע בכובעי כגבעת חביבה גם, אנחנו הארגונים שמספקים את החינוך המשלים לדמוקרטיה ולשוויון, ומבחינתנו לחינוך יהודי, למפגש ולחינוך לחברה משותפת יהודית ערבית, אנחנו נהיה חייבים גם את הגב של ההורים, גם את הגב של המנהלים, גם את הגב של חברי הכנסת שלנו, כדי שנמשיך לתת את החינוך הזה לילדים, כדי שיהיה להם מקום לבוא ולדבר פוליטיקה, לא מפלגות, פוליטיקה, פוליטיקה בריאה. פוליטיקה בריאה, ושוב, אני מפנה אליך את השאלה ששאלתי את ניר. את יודעת, גם מניסיון אישי ומסיפורים קודמים, קבוצת וואטסאפ הכיתתית יכולה להיות מקום מאוד קשה, מאוד נוקשה, מאוד קשה להביע בו דעות אחרות. מה הכלי בעינייך, זאת אומרת, כאשר אנחנו מדברים, כאשר את מדברת על
על הורים, גם אתה דיברת על הורים. אנחנו מדברים על, על חמישה הורים, על עשרה הורים, על איך זה צריך לעבוד ברמה הזו של התנגדות לכניסה של גרעין תורני, לפיטורי מורה כזה או אחר. איך את רואה את הדברים האלה קורים? קודם כל, אנחנו יודעים שעל אף שאני מסכימה איתך שקבוצות וואטסאפ כיתתיות עלולות להיות סיוט, זה נכון. אבל גם חמישה הורים ועשרה הורים, זה מה שאנחנו עובדים עליו במשמר החינוך הממלכתי, הם יכולים לקבל תמיכה, הם יכולים לקבל את החומרים שהם צריכים, אולי את היכולת לעשות איזשהו כנס או מפגש, או אפילו לברר מהם הזכויות שלהם. מה שחבר הכנסת דיבר על זכויות של הורים, הרי בואו נהיה כנים, רובנו לא יודעים את הזכויות האלה, בסדר? אז זה דבר שבעצם הם יוכלו גם לפנות למשמר החינוך, כדי שנצייד אותם במה שמגיע להם על פי חוק. תודה רבה. תודה. דוקטור שרף חסן, הייתי שמח לשמוע ממך גם את התובנות